היי לכולם, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז כמו שאתם יודעים, אני החלטתי בתקופה האחרונה להכניס גם קצת סרטונים על אופנה לערוץ שלי. אני מאוד אוהבת את כל מה שקשור לבגדים, וככה גם הסרטונים של הלבוש, של האוטפיטים שהתחלתי לעשות, ואני מתכוונת גם להמשיך. וחשבתי שזה יהיה רעיון נחמד אם אני אעשה סרטון של בעצם הטרנדים שהולכים להיות בחורף. אז אומנם החורף עוד לא ממש הגיע אלינו, וככה התלבטתי אם לעשות את הסרטון הזה מעכשיו. והיום בבוקר הלכתי להתקלח ולא היו מים חמים. אמרתי, זהו, מבחינתי זה מספיק. אם אין מים חמים במקלחת, אני יכולה לצלם את הסרטון הזה. אז באמת בכל התצוגות בעולם כבר הראו את ה... טרנדים והקולקציות שהולכות להיות, אז אמרתי למה לא נעשה את הסרטון הזה, ואני מאוד מקווה שתתחברו. אני אציץ בטלפון מדי פעם, כי ככה עשיתי לי פה את הרשימה, וכמובן שאני אקפיץ לכם פה בצד את התמונות מכל מיני תצוגות של כתבות שאני ראיתי. אז בואו פשוט נתחיל. טוב, אז באמת הטרנד שככה הולך להיות ממש ממש חזק החורף זה השכמיות. אני אישית, כשאומרים לי שכמיה, עולה לי בראש משהו זרוק כזה של היפים, סטלנים, אבל לא, ממש לא, זה לא חייב להיות סגנון זרוק, זה יכול להיות גם, אבל בעיקר מה שנכנס עכשיו חזק זה דווקא כמו מעילים, מעילים כאלה אלגנט, גדולים, וזה בעצם שכמיה, אז יש כזה חורים לידיים, ולדעתי האמת שזה נראה ממש ממש יפה. זה טרנד שאני אישית כן אהבתי. אני אקפיץ לכם פה כמה תמונות של כמה אופציות שתראו, ונמשיך לטרנד הבא. הטרנד הבא זה השרוולים הנפוחים, שגם אצלי אפשר לראות שאני עם שרוול נפוח. אמנם אצלי זה עוד בגרסת מיני, כי הולך להיכנס ממש שרוולים נפוחים גדולים. האמת שגם מבחינת הנפח גם יהיו מעילים שהם כאלה נפוחים פה, ו... כן, זה הולך להיות חזק החורף. אני אישית אוהבת את הטרנד הזה. לדעתי זה נשי כזה יפה, אלגנטי, בעיקר בחולצות אני אוהבת את זה. יש גם חולצות או שמלות שעושים את זה כתף אחת, ואז כתף אחת נפוחה. אני גם אחפש תמונה, אני אעלה, ולדעתי זה נראה סקסי בטירוף ויפה. אז זה טרנד שאנחנו אוהבות. נמשיך לטרנד הבא, שהאמת שנראה לי הוא אף פעם לא יצא מהאופנה. הוא היה בעיקר גם בחורף שעבר, וזה הדמוי פרווה. בעצם כן, פעם היה יותר פרווה אמיתית, ובשנים האחרונות עלתה המודעות והתחילו לייצר דמוי פרווה. ובאמת החורף הולך להיות הרבה דמוי פרווה דווקא. אז בעיקר גם מעילים ארוכים מדמוי פרווה, כל הצמר. האמת שאני זוכרת את זה גם משנה שעברה, לדעתי זה טרנד יפה. נראה לי רוב הטרנדים אני אוהבת. אז גם המעילי פרווה נשארים, אז אם יש לכם משנה שעברה, אתם חופשי יכולות להשתמש בזה גם השנה. זה נשאר איתנו. טוב, הדבר הבא זה לא בגד, זה האמת נעליים, וזה המגפונים של הבוקרים, סטייל בוקרים. אני מעלה תמונה, האמת אני פחות התחברתי, ראיתי את זה כבר גם באסוס, גם באתרים ישראלים. פחות התחברתי לסגנון הזה, פשוט לא יודעת, פחות אוהבת. אבל כן, זה הולך להיות בכל חנות נעליים ולא נעליים, כל חנות אופנה שיש בנעליים, המגפיים האלה הולכות להיות חזק.
אז אם אתם אוהבות בכיף, אני אשאיר לכם גם קישורים לדברים, אני אחפש דברים פריטים שבאמת אפשר אולי למצוא באינטרנט, ואני אשאיר לכם קישורים לכל הדברים שאני מראה פה, כמובן לא שלא מהתצוגות שאני מעלה, כי זה קצת יקר. טוב, אז הטרנד הבא זה בעצם מעילים ארוכים עד הקרסוליים. זה יכול להיות מעיל צמר כבד שקצת פחות מתאים לארץ, זה יכול להיות גם מעיל טרצ'י כזה, כל המעילים, כל הסוגים, אבל ארוכים. צמר כבד לדעתי הכי יפה, אבל כן קצת פחות מתאים לארץ, אבל אני בטוחה שאנחנו נמצא בזרה, בפולנבר, במנגו, דמוי צמר שאנחנו נוכל ככה להשתמש בו יותר. זה טרנד באמת נשי, סקסי, אלגנטי, אני אהפה עליו, אני בטוחה שאני אלך לרכוש לי לפחות מעיל אחד אני מדמיינת את זה בגוון או בז'י או גוון ארגמן כזה, גם יכול להיות ממש ממש יפה. אז גם יהיה לנו עול קניות לחורף בעקבות הסרטון הזה. וביחד עם המעילים המאוד ארוכים נכנס גם הקטע של שמלות סטייל מעיל ארוך, אבל כאילו כסמלה. זה אני פחות אוהבת, כי האמת שזה נראה לי פחות נוח, פחות פרקטי, פחות התחברתי. זה נחמד, יכול להיות שאני עוד אשנה את הדעה שלי, אבל לא נראה לי שזה משהו שאני אשים. אבל כל אחת כמובן ממה שהיא אוהבת. נעבור לטרנד הבא, שזה לוק מונוכרומטי. זה בעצם אומר שזה לוק שבנוי מאותם הגוונים, אותם הצבעים. לדוגמה, אם זה חולצה, מכנס וג'קט, אז נגיד סתם דוגמה, הכל בגוונים של ורוד, ורוד קצת יותר בהיר, ורוד קצת יותר כהה. זה יכול גם להיות אותו צבע. אני אישית פחות מתחברת ללוק הזה, גם מהסיבה הפשוטה ש צריך לדעת לבנות את זה לדעתי, לא כל אחת, כולל אני לא אומרת את זה בצורה מתנסה חלילה, לא כל אחת יכולה, כאילו יש לה את החוש לבנות לוק כזה ושזה לא ייראה too much או מצחיק או מגוחך. אני אישית מרגישה שאין לי את זה, אני גם פחות אוהבת לעין, כאילו שהכל נגיד ורוד, אולי רק בצבעים של בז' זה יהיה יפה בעיניי, אבל גם אני תמיד אעדיף כן לשבור את הלוק עם איזשהו ג'קט בצבע אחר או משהו כזה. אז זה לוק שכאילו לוק שפחות טרנד, שאני פחות אוהבת. אם אתם עושות את זה, אז באמת תעשו את זה בזהירות, סומכת עליכן, אבל קחו ככה השראה אולי מכל מיני סטייליסטיות, ובאינסטגרם יש באמת מלא מלא תמונות שאפשר לקחת רעיונות. אז אם אתם כן מתחברות לטרנד הזה, תסתכלו ככה, תציצו, יכול להיות שיצא לכם מגניב ואני אשנה את הדעה שלי עוד, אני לא יודעת. הטרנד הבא, טוב, האמת שזה בכלל כל שנות ה-80, זה גם כל הנצנצים וגם כל הקריות מאוד גדולות, כאילו באמת הכתפיים מאוד מנופחות, לא ככה עם אוויר בפנים, אלא ממש קרית כמו של הגברים. הנצנצים, האמת, קצת לי יצאו כבר מכל חור מהעונה הקודמת. בקיץ כל עונת החתונות הייתה נצנצים, ואני קצת מיציתי את זה לבגדים של היום יום. שוב, יש פריטים שכמובן אני כן אוהב לשלב, אבל בגדול מיציתי את הנצנצים. לעומת זאת, הקריות אני מאוד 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 אוהבת. זה באמת כמו, כאילו, אותו סגנון כמו הכתפיים הנפוחות שאני מאוד אוהבת, גם הקריות אני מאוד אוהבת. לקחת איזשהו בלייזר כזה, אפילו של גברים אתם יכולות לקנות במידה שלכן, ואז זה יהיה ממש מרובע ונראה טוב. זה באמת טרנד מהמם. וביחד עם הטרנד הזה שכבר אמרתי, בלייזרים, אז גם מאוד נכנס עכשיו לאופנה שזה טרנד מהמם, זה מדגיש את הגוף כאילו בצורה מושלמת.
זה בעצם חגורת מותן, עבר. לא בהכרח עבר, אבל די בולדת. בעצם גם על ג'קטים, בלייזרים, על סמלות שנראות כמו ג'קט, ובעצם עם חגורה במותן, שזה מדגיש ככה את הקו הזה פה, וזה מושלם. אני אוהבת את זה גם על הסמלות שנראות כמו סוג של חולצה מכופתרת גדולה, ואז עם החגורה פה, כמובן אני מעלה לכם תמונות, ווואו, זה טרנד מבחינתי, יכול להישאר פה גם לשנה הבאה, כאילו באמת, מושלם, מושלם, מושלם. זהו, זה בעצם כל הטרנדים שאני החלטתי ככה להכניס לסרטון, שראיתי מתצוגות שהיו בעולם, מתצוגות של באמת אופנת על של כל המעצבים, ואוטוטו זה גם יגיע אלינו, גם לחברות הפשוטות יותר, שככה יהיה נגיש לכל כיס, אנחנו נשלב את זה מאוד יפה. שימו לב, אל תשלבו את כל הטרנדים בלוק אחד, יש איזה קטע כזה לפעמים באמת, שיש דברים שנכנסים לאופנה ובנות פשוט שמות את הכל ביחד, אם זה כמו שנה שעברה, נצנצים ופאוץ' וזה ופה ושם, ודי, זה מוגזם הכל ביחד. קחו טרנד אחד, שניים, כאילו שזה יתאים כמובן ביחד, תשלבו את זה, תראו שיקיות, זה מושלם ומהמם. אין על אופנה, אין על בגדים, אני מאוד אוהבת. זהו, אני אשמח שככה תגידו לי אם אתן אוהבות סוג כזה של סרטונים ומתחברות לסוג כזה של סרטונים. לי זה נראה נחמד קצת להכניס גם אופנה לערוץ, כמו שכבר התחלתי עם הסרטונים שאמרתי בתחילת הסרטון, אני לא אחפור. פשוט תגידו לי למטה אם אתן אוהבות את הסוג הזה של הסרטונים. זהו, אני מאוד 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 אשמח שתעשו לייק לסרטון אם אהבתם, ותעזרו לי לקדם אותו ביוטיוב. זהו, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, אל תשכחו. אנחנו כבר על 2,100 מנויים, ואני מאושרת, באמת, כאילו, וואו, זה כל כך כל כך כיף לראות איך הערוץ גדל, זה נותן לי מוטיבציה, ואני ככה, באמת, אין לי עכשיו זמן, ואני כאילו צריכה לצאת עוד חצי שעה, עוד לא אכלתי ארוחת בוקר, ואמרתי, אני חייבת לצלם סרטון כדי בערב לערוך אותו ולעלות, זה נותן לי מוטיבציה בטירוף. זהו, אני לא אחפור, אני אוהבת אתכן, אני שולחת לכן נשיקות כמובן, וחזרה נעימה לשגרה, החגים נגמרו, זה קצת קשה אני יודעת, אבל קטן עלינו, יאללה, שיהיה לכן שבוע מדהים, אוהבת אתכן, ביי!